רע או טוב. תבין, כאילו זה, זה שזה רע זה ברור. עכשיו בוא נזור מהסבב. כן, כאילו זה שזה רע, אז אנחנו סגורים על זה. ליהנות מהסבב. זה מי, ליהנות, איזה ליהנות? מה, השתגעת? כן, השתגעתי, יפה. עכשיו, תקשיב, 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 אני רוצה, לא, אני רוצה... אבל אתה לא באמת יסבול מזה. זה לא ישנה לך. תקשיב, אני מנסה להסביר עוד פעם, תקשיב. בוא נגיד שזה קיר שמייצג אחדות. זה קיר שמייצג נפרדות, בסדר? אתה קשור עם חבל שאתה 5%, אתה יכול להתרחק, ונגיד שבין פה לפה יש 100 מטר, בסדר? אתה עכשיו קשור עם חבל אורך 5 מטר. זאת אומרת ש-95% מחוויות הנפרדות, אתה מוגבל להשיג אותן. אתה במקסימום יכול עד 5 מטר להיכנס פנימה, וזהו, לא יכול להיכנס ל-90 לזה. עכשיו, מה אנחנו רוצים? להאריך את החבל. שאפשר להגיד זה לגזור, אפשר להגיד זה להאריך את החבל. שתוכל להיכנס 75% פנימה לנפרדות, לא עומק השטח וזה. עכשיו, איך עושים את זה? עכשיו פה בא הדבר המפתיע. אתה רוצה, עכשיו, שואלים, אוקיי, למה אני לא מצליח לחוות נפרדות? אתה יודע מה התשובה? כי אתה לא מספיק קשור לאחדות. זאת הסיבה. אני יכול להגיד לך, לב תפגוש אותה ותסביר לך כמה הנפרדות הזאת מעניינת, כי זה מה שהיא רצתה בהתחלה, אבל זה לא יעבוד. כי אתה לא רוצה ללכת לשם כדי לא להיפגע. אתה יודע למה אתה לא רוצה להיפגע? כי אתה לא מספיק מחובר לאחדות. אם אתה באמת תשתכנע ששום דבר לא משנה, לא שהרוב לא משנה. הוא היה נפרדות, זה גם לא משנה. שום דבר לא משנה. שום דבר לא משנה, זה כל כך לא משנה. עד כדי כך שגם שיא הסבל ושיא ההנאה זה כבר אותו דבר. אם אתה תבין ששיא הסבל ושיא ההנאה זה אותו דבר, עכשיו נפתח לך עולם חדש. עכשיו אתה יכול לרוץ כמה שאתה רוצה בין ההנאה לסבל, סבל, הנאה, נפרדות, מה שאתה רוצה. זאת אומרת שהדרך שלך לגרום לכך שתוכל לצאת מהאחדות לנפרדות, זה על ידי שאתה נמצא בנפרדות, באחדות, בלי הרבה מאמץ. זה לא שעברת איזה תהליך של התבוננות, אתה פשוט שם. יותר קל לך להיות שם, זה לא משנה, אינסטינקטיבית הוא שם. זה האינסטינקט שלו דחף אותו. אחד, האינסטינקט שלו דחף אותו להרוויח כסף, והאינסטינקט שלו דחף אותו להבין שכסף זה לא חשוב. זאת הדבר הכפוך. בן אדם היה לו רע, אחד אמר, טוב, בוא ננסה לעשות אמנות לחימה, הוא האינסטינקט שלו היה, בוא ננסה לראות איך ננסה שלום. בדיוק הפוך, אותו דבר הכפוך. עכשיו, מה שאני טוען, עכשיו, אני אחזור על זה עוד פעם, אני יכול להגיד לך, אני כאילו, אני בעצם מנסה להסביר למה אני אומר לך לחפור. אני יכול להגיד לך, טוב, תקשיב, בוא תנסה להתאהב, בוא תנסה, זה יכול להגיד לך, וזה יעבוד לך, כן, עד שאתה תיפגע, ועוד פעם זה. אני אומר לך את הדברים כהווייתם. הסיבה שאתה לא מצליח למשוך את החבל מהאחדות לנפרדות, לרוץ פנימה, זה בגלל שפה האש שורפת. יש פה גם אש מחממת, אבל גם אש שורפת. אתה אומר, למה אני צריך מחממת ושורפת? בוא נשב בצד, בצל. לא, למה להשתזף? זה יכול לשרוף אותי. אני אומר לך, תקשיב, אתה צריך ללכת באחדות פנימה, עד כדי כך שתשתכנע, כי מה הנפרדות שלך היום? מה החוויה הנפרדת שלך? שיש הבדל בין אחדות ונפרדות. אתה צריך להיות כל כך משוכנע שזה אחד. זה באחדות השקרית בעצם. כן, רק עכשיו כך. אנחנו מדברים על זה כבר, ידעתי. יש לי חבל של 5 מטר. רגע, שנייה, שנייה. אני צריך לקחת, אבל בעצם... עכשיו זה קרה מעצמו. זה, אני עדיין לא לגמרי באחדות, אני צריך לקחת ולהצמיד. אתה צריך, אני קודם כל מסביר לך, מה שמגביל אותך לעשות פה, מה שמגביל אותך לטייל פה, ברמה הרגשית לטייל פה, ברמה השכלית להזדהות עם מה שקורה פה בנפרדות, זה שיש פה דברים רעים, יש פה חסרונות. זאת האמת. אבל זה בעצם אומר שאתה לא מספיק נאמן לאמת שלך. אם היית, ואתה יודע למה? כי אתה נמצא באחדות דרך אמונה, לא דרך הבנה. אתה גם מבין, אבל אתה גם... שם פשוט, פשוט נוח להיות שם. זה לא שאתה משוכנע ב-100% ששום דבר לא משנה. יבין? אם אתה תהיה משוכנע ב-100% ששום דבר לא משנה, לא יודע עד כדי כך שלא יודע שום דבר, לא, לא יודע כלום. מהמקום שלא יודע כלום, עכשיו אתה יכול לצאת פה, אתה יכול לצאת פה, אתה יכול לצאת פה, אתה יכול לצאת... עכשיו אתה יכול לצאת בכל מקום. מהמקום של אני יודע שזה לא משנה, רגע נחדד עוד פעם, המקום של אני יודע שזה לא משנה, מגביל אותך להישאר בלא משנה. המקום של אני לא יודע כלום, זה כמו לפני הבריאה. מהמפץ הגדול יכול להיות אין סוף אופציות. ואני יכול להיות שיום אחד אתה פה, יום אחד אתה פה, יום אחד אתה פה. אז אתה נע. וכשאתה מתעייף,
לא משנה. במוחלט, לא יודע. איך אני רוצה את ההבדל בין הלא משנה לבין הלא יודע כלום? עוד פעם? איך אני מגיע להבדל בין הלא משנה לבין הלא יודע? בוא נשאל איך אתה מגיע ללא יודע כלום. בסדר? קודם כל, באסטרטגית, אם תהיה בלא יודע כלום, תוכל לצאת ממנו ליודע שמשנה, תוכל לצאת ממנו ליודע שלא משנה. עכשיו, איך מגיע ללא יודע כלום? בעצם כלום זה הכל, זה מה שאתה אומר. לא, לא, עזור אותי. מבחינתי, אתה רוצה לדעת הכל, אתה יודע הכל. אוקיי. מבחינתי תהיה במקום 100% ניטרלי. לא, זה 100% ניטרלי. כל כך ניטרלי, וואלה, אתה יודע, היום מתאים לי להתאהב עד הסוף. כי אתה באמת ניטרלי, כי אם אתה לא באמת ניטרלי, אתה אומר לו, לא, אני ניטרלי כדי לא להתאהב. אני ניטרלי לאהב את כולם באותו מידה. מה אם ניטרלי לאהוב רק את זה ולא את זה? מה עם הניטרליות הזאת? אם אתה ניטרלי, מה עם הרגשות של ה... מה עם שאר הטווח הרגשות? מה איתו, הוא מת? מה, סתם העולם הזה קיים? אתה יכול להגיד סתם, אבל באמת זה רק סתם. כאילו, סתם יש פה עץ. כאילו, מה, באמת הצבע הירוק הוא כמו הצבע האדום? מה, אתה לא רואה הבדל? יש פה משהו, נכון שזה גם כלום. אין הבדל, אין הבדל, יש אם זה כלום, אבל זה גם הבדל. אבל אתה נמצא, עכשיו מה שאני אומר, עכשיו אתה שואל איך יוצאים ללא יודע, על ידי שמטילים ספק בדיוק את אותו דבר שאני אומר לאנשים איך להגיע מהנפרדות לאחדות, מה אני אומר לו, תשאל למה זה משנה, למה זה משנה, למה זה משנה, למה זה משנה, תאמת את זה ותאמת את זה עם ההיפוך. כל מחשבה שאומרת לך זה לא משנה, כל מחשבה שאומרת לך זה, לאנשים רגילים, אני אומר, כל מחשבה שאומרת לך זה משנה, בגלל למה זה משנה? אולי זה לא משנה. אז הוא אומר, לא, כי זה משנה. רגע, ולמה זה משנה? אולי זה לא משנה. ולמה זה משנה? אולי זה לא משנה. עד שתגיע החוצה. עכשיו, לכן אני אומר אותו דבר הפוך. כל פעם שאתה אומר על משהו לא משנה, רגע, למה זה לא משנה? אולי זה כן משנה. אולי זה כן משנה. אולי זה כן חשוב. אולי זה כן זה. אולי זה כן. אולי כן. אולי כן. ותביא את כל הטיעונים למה זה כן משנה. תתאמץ לחשוב למה זה משנה. עכשיו, מה יקרה בהתחלה? אתה יודע מה יקרה לכם, אתה תעשה את זה? מה שקורה לכולם, שמנסים לבדוק, למה זה לא משנה? כי כשמתחילים אפשר לבדוק למה זה לא משנה. אוי ואבוי, שזה לא יקרה לי, שזה לא יקרה לי. עכשיו לך יהיה אותו דבר כפוך. אוי ואבוי, רק שאני לא אתאהב. אוי ואבוי, רק שאני לא אתרגש. אוי ואבוי, רק שאני לא אכנס פה לאש הזאת של הגיהנום. כי אתה תתחיל להציף בתוכך את הקונטרסט של עצמך. ואם אתה תביא את זה למסה הקריטית, מה שנקרא, אז אתה תגיע למצב שאתה לא תדע אם זה משנה או לא משנה. וכשלא נדע אם זה לא משנה או לא משנה, עכשיו אתה חופשי. עכשיו אתה יכול להגיד זה משנה, יכול להגיד זה לא משנה. מי יחליט מה תגיד? מי שמחליט שיש פה תמונה. עכשיו, אותו הדבר. תגיד, מה הבנת? ואז אולי יום אחד תבין על מה הם מדברים. יום אחד תבין למה קשה לאחרים. תבין? רגע, אז אותו דבר הכפוך. כל פעם שאני יודע שזה לא משנה, אני צריך לשאול את עצמי, אולי בכל זאת זה משנה. מה האמת? אולי זה בכל זאת חשוב. למה בעצם... למה זה לא חשוב? רגע, למה הוא אומר שזה חשוב? אולי זה... אתה חייב לאנוס את עצמך. לא, אתה חייב לאנוס את עצמך, תקשיב, להצליח לחוות את הצורת חשיבה הנגדית. אם השלם, תקשיב, אם השלם מכיל בתוכו את סך כל אפשרויות החשיבה, אוקיי? ואתה לא מצליח להזדהות עם החשיבה המנוגדת שלך, מסקנה, אתה לא בשלם. אתה לא יכול להגיד אני בשלם אם אני לא מצליח להבין למה הוא כועס. אם אתה לא מצליח לכעוס כמוהו, אתה לא בשלם. שאלה אם אני יכול גם להשתמש ברצון שלי בכל זאת להיות בשלם לגמרי. וזה נקרא להיות בשלם לגמרי. למנף בעצם, להגיד, אני רוצה להרגיש בדיוק מה שמרגיש, כי מבחינתי זה חשוב, זה מוביל אותי לשלם המוחלט שאני רוצה. מה שאתה רוצה תעשה, בשורה התחתונה. אני אגיד לך מה היתרון. מה שהכי מפחיד אותך במה שאני מציע זה העלויות, להיפגע. עכשיו אני נותן לך, אז לכן אני אתגר אותך, אני אתן לך את ההיפוך. אתה יודע למה כדאי לך? כי אז יהיה לך יותר טווח של חוויות, כי אז אתה תוכל לפחות במעט הזמן שנשאר לך, או בנשים מול הסיבוב הבא. לא, יהיה לך יותר חוויות. לא, קודם כל בסוף אתה גם תצליח ליהנות מזה שאתה נפגע, וזה אפשרי רק פה. אם תצליח לשלב אותם, שיחקת אותה. תבין, אבל אני אומר שיהיה לך יותר טווח חוויות. כי זה מה שדיברנו בהתחלה, אלה שבמדיטציות, או מה שזה לא יהיה, הם, יש להם גם בסופו של דבר, טווח חוויה יחסית מוגבל. כי הם מתרגלים להביא את התודעה שלהם למקום מסוים. זה לא שהם יכולים פתאום להתפרע, אותם, כן, יכולים להתפרע. בסדר, הנה, יש הרגיל, לא, אני כן יכולה להתפרע. היא יכולה, הכל ברור, נכון. אנחנו יודעים את זה.
כן, אבל זה התפרעות על הפנים. כן, אבל שהוא מתפרע, הוא מתפרע מדי. בדיוק. אני מתכוון לומר להתפרע ברמה הרגשית, לחוות את כל הרגשות האפשריים. מהרגש הכי טוב עד הרגש הכי רע, את כל הטווח לעבור. כל יום לעשות סבב על כל הרגשות. אני קם הבוקר, טוב, עכשיו יש לי את כל רשימת הרגשות הזאת לחוות. כל הרגשות. סיימנו עוד פעם עוד סבב. כל הרגשות. ויש אין סוף. כי אז אתה באמת חווה את כל החיים. את כל המכלול. אתה באמת בכל הזה. שאפשר להגיד שזה גרוע, אני לא יודע, אפשר למה שרוצים, אוקיי? אבל בעיקרון זה נקרא להיות אלוהים, שאתה הכל. עכשיו, כדי להיות הכל, אתה חייב להכריח את עצמך, כמו, מה אני אומר לה נגיד? אתה שומע? מה אני אומר לה? אני אומר לה, תקשיבי. אותך מטריד אם כואב לך אגב? נגיד עכשיו יקחו פטיש שרביצו לך, מטריד אותך? כן. האבן, מטריד אותו אם יקחו פטיש שרביצו לו? אפשר להגיד שכן, מבחינתה לא מטריד את האבן, נכון? אני אומר לה, תקשיבי. מה האמת? זה שמרביצים למישהו עם פטיש, זה אמור להטריד או לא? שניהם אמת. גם זה מטריד אותך שמרביצים לך עם פטיש, גם זה לא מטריד את האבן שמרביצים להם פטיש. אבל אם את רוצה להיות אלוהים, כמו שאת חובה שזה לא טוב שמרביצים לך עם פטיש, את צריכה לחוות חוסר אכפתיות כמו שהאבן. אני אומר, לקחי את הרגש של האבן ותצליחי להגיע לזהות רגשית עם האבן. תצליחי באמת לחוות שלא אכפת לך שלא אכפת שמרביצים לך עם פטיש. אוקיי, באמת, שבאמת תחליט זה. כי השלם מכיל בתוכו גם את החוויה ההופכית לחוויה הנגדית לחוויה שלך. עכשיו, אותו דבר אני אומר לך. אתה לא אכפת לך שמרביצים לך עם פטיש. יפה, עכשיו אתה חייב להכריח את עצמך, אני רוצה שיהיה אכפת לי שמרביצים עם פטיש. כי יש גם כלום, וגם יש גם את האין, וגם את היש. ויש גם ביש עצמו הרבה דרגות. אתה כאילו נתקעת עם האין, אתה יותר קרוב לאין. אתה מבין? לא, אתה צריך עכשיו להיות גם השני. כי המציאות היא גם יש וגם אין, היא לא רק אין. תן סיכום. אלא כן, אפשר למשוך עם האנג'ל יותר מופיעים. לא משנה, ואיך תעשה את זה עכשיו? ומה מגביל אותך ללכת לשם? שאתה לא באמת באין המוחלט. אם היית באין המוחלט, מה זה המוחלט? שבו אין הבדל בין יש לאין. לא מה שאנחנו... אין הבדל בין יש לאין, הכוונה אין הבדל בין אין ליש. שזה באמת שווה. אז אתה יכול גם להיות ביש. ודרך אגב, זה מבחינתי המבחן לבן אדם מואר. למרות שאת מי זה מעניין אם הוא מואר. אבל אם זה מעניין, למה שזה יעניין? אבל אם זה מעניין, אם זה בכל זאת מעניין, איך נדע אם זה מעניין? אז אם אני נגיד רואה מישהו, מורה רוחני במרכאות, שהוא רגוע ושקט, אני אומר, זה באמצע שנה, עוד לא יתעורר. ייתנו לו שוקר, הוא אותר יקפוץ. אבל גם שהוא יקפוץ, הוא גם ירגיש רע מזה שהוא קופץ, הוא יגיד, רגע, למה הפרעת לי לישון? עכשיו, הוא קורא לזה התעוררות. איזה התעוררות? בסך הכל נרדמת. אוקיי. ראיתי, יש לי דוגמא כזאת. אוקיי, יפה. עכשיו, המציאות היא חיה, היא דינמית. יש מקומות בחלל החיצון שהם ריקים, ויש מקומות מלאים. יש תהליכים שכמעט לא משתנים, ויש תהליכים שמשתנים כל הזמן. להיות מואר פירושו להיות אלוהים, להיות הכל. אתה גם משתנה, גם כועס, גם רגוע, גם אוהב, גם שונא, גם יודע מה אתה רוצה, גם לא יודע מה אתה רוצה, גם מרוצה מזה, גם לא מרוצה מזה, הכל. כל בהיפוכו. לא יכול...